שבת ראש חודש אייר וגם פרשת תזריע מצורע. יש בשם משמואל ברכה גדולה, מתווך לנו הדברים הכי פנימיים שיש בכתבי הארי ובזוהר הקדוש, לאנשים פשוטים כמוני, שיהיה לנו איזה מושג ואיזה רעיון רחוק ממה שנאמר מאחורי הפרגוד. ואנחנו יודעים, הרמב"ם כבר כתב שגם אם ביכולתנו להסביר את טעמי המצוות בכלליותם, אבל פרטי המצוות זה מאוד קשה. פרטי המצוות, כל דבר, למה הפרט הזה באופן הזה ולא באופן אחר, זה קשור. למה בהמה, אם אני שוחט בה סימן אחד, אז היא נבלה, ואני שוחט בה רוב שיניים, אז היא כשרה והשחיטה היא טובה. מה ההבדל בין סימן אחד לשני סימנים? ובעוף סימן אחד או שני סימנים, ודג לא צריך שחיטה, אז יש פסוקים על כל דבר. אבל את זה שצריך שחיטה, אולי אפשר להסביר שאכילת קדשים ואכילת חולין שלנו, היא במדבר היו אוכלים רק בשר קדשים, ועוד נחזור לזה שנאכל רק בשר קדשים, ואכילת השמחת יום טוב שלנו זה אכילת בשר קדשים. חולין זה נקרא, המסכת חולין נקראת על שם שחיטת חולין, יש שחיטת קדשים ויש שחיטת חולין. כלומר, כל השחיטה שלנו נקראת שחיטת חולין, לעומת שחיטת קדשים. יש לנו הרבה הלכות שאפשר להסביר אותם באופן כללי, אבל הפרטים קשה מאוד לרדת לעומק דברי התורה, מה התכוונה התורה בכל פרט ופרט. ואף על פי כן, לפעמים יש לנו נטפים משולחן גבוה של דברים פנימיים שיודעים להסביר כל פרט. גם אז מסבירים את הפרט בכללות, אבל מסבירים את הפרט. פה אנחנו נכנסים לפני ולפנים, להסביר את טומאת המצורע, ואחר כך את טהרת המצורע. וזה אי אפשר לעשות אלא על ידי זה שנוכל להסביר את עומק קלקולו של המצורע, ומתוך כך להבין מה דרך תקנתו. ויש הרבה חידושים במצורע שאין לנו במקומות אחרים. אני אומר באופן כללי את החידושים, אבל למשל, כאשר המצורע, זה לקט מפרשת תזריע ומצורע. בפרשת תזריע כתוב שהמצורע מה דינו, כשהוא כבר, הכהן אמר שהוא מצורע, אז בגדיו יהיו פירומים. צריך לקרוע את הבגדים. הגמרא מסתפקת, האם פרימה זה עדיף מקריעה או כמו קריעה. על כל פעמים צריך שבגדיו יהיו קרועים, בגדיו יהיו פירומים. וראשו יפרוע, הוא צריך לגדל את שערותיו. ועל שפם יעטה, צריך לשים כמו איזה כיסוי, כמו איזה צעיף על הפה שלו, וטמא טמא יקרא. מחוץ למחנה מושבו. זה דינו של המצורע. 4 דברים אמרתי. בגדיו יהיו פירומים, וראשו יפרוע, ועל שפם יעטה, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. זה הטומאה שלו, והטהרה שלו, זה ראשון של פרשת מצורע. זאת תהיה תורת המצורע. אז קודם כל, מי יכול לעשות לו את הטהרה? רק כהן. הכהן עושה לו. מה צריך? יש פה דברים מאוד מחודשים. קודם כל, אנחנו מוצאים את אגודת אזוב ושני תולעת. איפה מצאנו שני תולעת ואגודת אזוב וכל העניינים האלה? רק ביציאת מצרים. ותבלתם אגודת אזוב. איפה יש לנו את זה? זה אחד. יש לנו גם כן לקחת, לשים על תנוך אוזן ועל בוהן ידו ועל בוהן רגלו. זה מצאנו רק בכהנים, להכניס אותם לעבודה, משבעת ימי המילואים, סוף פרשת צו, מצאנו שבשביל להכניס את הכהנים לקדושה, יש להם את הדבר הזה, שצריך לעשות להם על בעונות ידיים ורגליים ועל תנוך אוזן, אבל אין לנו במקום אחר. מה למצורע ולכהן שנכנס לעבודה? מה למצורע ולפסח מצרים שהוטבלתם בדם אשר בסף
ושמו אגודת אזוב ולקחתם אגודת אזוב. מה עכשיו ההשוואה הזאת? עוד דבר, שתי ציפורים חיות טהורות. המדרש משווה, כמו שיש. ולקח את שני השעירים, יש אחד שמקריבים, ואחד ששולחים, ושילח את הציפור החיה על פני השדה. והשעירים, יש אותו דבר. שאחד שאנחנו שוחטים, את הציפור החיה ייקח אותה, ואחר כך הוא שוחט אותה, והשנייה ושילה. מה, פה שני ציפורים, אין לנו את הדבר הזה במקום אחר, וזה דומה לשני השעירים. וגם פה יש לנו איזה עומק, שקודם כל שוחטים, ואז משלחים. באופן כללי, תמיד אנחנו יודעים גם בהקשר של סור מרע ועשה טוב. יש חפץ חיים, סור מרע ועשה טוב. תמיד הסדר הוא סור מרע ועשה טוב. פה אנחנו מבינים מאוד ששילח את הציפור החיה, שילח השעיר המשתלח, זה סור מרע, אנחנו מסלקים את העבירות. אחר כך הקורבן שמקריבים, את הקורבן שאנחנו מזים אחר כך לפני ולפנים מהדם של השעיר, זה העשה טוב. פה, ובשניהם זה הפוך, קודם כל עושים את הקורבן של השעיר לשם, קורבן של הציפור, ואחר כך עושים את הציפור המשולחת ואת השעיר המשתלח. למה שברנו את הכלל של סור מרע ועשה טוב? קודם כל עושים עשה טוב, אחר כך סור מרע. כל כך הרבה פרטים שאנחנו רוצים לנסות להסביר, יש דבר אחרון, וזה פחות מפורש פה, אבל זה חשוב מאוד. זה תמיד היה קשה לי, זה לא השם שמואל לא אומר, אבל אני אומר את זה כשאלה. אחד מהטהרות של המצורע, אומרים שהוא וראשו יפרוע, אבל בסוף, וגילח את כל שערו, את ראשו ואת זקנו ואת גבות עיניו, ואת כל שערו יגלח. הכל. מצאנו גם מישהו שעושה ככה. הנזיר. וגילח את כל שערו, אחד יתגלחו את נזרו. אבל אם נשים לב, הם לא עושים אותו דבר עם השיער. הנזיר שם את השיער אחר כך, של תחת זבח השלמים, באש של הקורבן שלו, הוא שם את השיער שלו. השיער של המצורע זה, זורקים אותו ונשאר ממנו כלום. איפה מצאנו גם כן? והעבירו תער על כל בשרו וכיבסו בגנם. הלוויים. מה, קורח עשה מזה צחוק? הוא אמר, תראו הלוויים, משה רבנו עשה מכם צחוק, הוא גילח את כולכם, אתם כולכם קריחים, אין לכם כלום, הוא עשה איתכם תנופה, עושה מכם צחוק. ואני אומר בזהירות, באמת? זה מוזר. תתארו לעצמכם, אני לוקח, אפילו, אני אומר, מרשה לעצמי, הבן שלי, אני מתחיל להניף אותו, מה זאת אומרת, מה זה הדבר הזה? מה זה לא שייך? תראו עכשיו, משה רבנו הוא מניף את הלוויים, מה זה? מה זה שייך? אין לנו שום ציור להבין את זה. מה היה הציור? אין לנו שום ציור להבין את הדבר הזה. מה זה היה? מה היה שם? טוב, הרבה שאלות. השם שמואל פותח לנו צוהר להבין את כל העניינים האלה בצורה פנימית, דברים אדירים. אני אומר כהקדמה, וזה הדבר שאותו אנחנו רוצים להסביר, מי שפוגם בדיבור שלו, הוא משחית את הדבר הכי פנימי והכי עצמי לאדם. ולכן הוא ניתק את עצמו ממקור החיים. עד כדי כך שהגמרא בערכי נראה אותה לא מצוטטת פה בשלמותה. אחד שואל, איך עושים תשובה מי שאמר לשון הרע? אומרת הגמרא, אין לו תשובה. למה? כי הוא ניתק את עצמו מהדבר הכי עצמי. הדיבור של האדם, הדעה והדיבור של האדם, הדבר הכי עצמי. הכי מאפיין אותו, הכי יקר לו. זה מה שנותן לו את הייחודיות שלו. מי שהדיבור שלו הוא מקולקל, הוא צריך עכשיו סדרה חדשה, מכף רגל ועד ראש, בשביל הוויה חדשה. זה הנושא של כל מה שאנחנו הולכים לומר. ולכן, הטומאה של המצורע, ההתארות שלו, הקורבנות שלו, סדרי החיים שלו, הכל, ולפי זה, לפי ההבנה הפנימית הזאת, שהדיבור זה דבר שהוא המדרגה של האדם. ואם הוא הגיע לידי כך שהוא אמר לשון הרע,
ונהיה מצורע, היו לו אזהרות, ובכל זאת הוא לא חזר בו. ושיקרא את הרמב"ם בסוף הלכות טומאת צרעת, כתוב, היה לו אזהרה בבתים, והוא לא נזהר. ככה היה לו אזהרה במשכב ומושב, והוא לא נזהר. היה לו אזהרה בבגדים, והוא לא נזהר. היה לו אזהרה בגוף, והוא לא נזהר. אז, צריך להבין, זה לא, כל מילה היא באמת מקלקלת, אבל פה זה אחד שזה נהיה טבע אצלו. הוא הגיע לידי כך, זאת תורת טומאת צרעת. זאת תהיה תורת המצורע. יש פה איזו תורה חדשה, איך להוציא אותו מזה. בואו תראו איתי, בקצרה נדלג על הערים, דברים באמת עמוקים ומתוקים מאוד, שיסבירו לנו דבר שאנחנו לא כל כך רגילים, אבל פה עוד סוד אני אומר לכם. למה? מה העניין של השערות בכל התורה? זה אנחנו רוצים להבין את העניין הזה של השערות, שמתברר פה דרך השאלות שאלתי בלוויים, בנזיר ובמצורע. בואו נראה. בעמוד הראשון, והצרוע אשר בו הנגע, ברעדיו יהיו פרומים, וראשו יהיה פרוע, ועל שפה מעטבת טמא טמא יקרא. נראה עניין הצרעה, לפני שנאמר בכתבי הארי, הוא סילוק כוח הפנימיות. מי שהוא מצורע, הוא את הדבר הכי עצמי שלו, את החמצן האמיתי, מה שמחיה את האדם, זה לא הגוף שלו, זה הנשמה שלו, זה לגמרי מטומטם, זה לגמרי אטום, זה לגמרי נסגר. כי כל ישראל הם פנימיים, בסוד ישראל עלו במחשבה. יש לנו מדרגה פנימית לנו, אנחנו לא חיצוניים, יש לנו מדרגה פנימית, ועל כן אומות העולם שהם לגמרי חיצוניים, לא שייך אצלם עניין נגעים. הרמב"ם אומר, אות הוא לישראל עניין הצרעת. אין אצל אומות העולם, שייך למדרגה שלנו, כפי המדרגה שלנו, כך יש לנו גם כן את העונשים, כמו שהרמב"ן דורש, וידבר השם אל משה לאמור, והיה כי תבוא אל הארץ, ונתתי נרע צרעת. והיה כי תבוא אל הארץ, זה כבר מדמיין, חצוצרות וכל שופר, ונתתי נגע צרעת. לא, הכוונה, כיוון שאתם עם ישראל, ואתם מיוחדים, יש לכם מדרגה פנימית, לכן יש לכם גם כן שהבתים, הבגדים, הכל חי, ולכן יש לכם מדרגה שאם מדרגת הדיבור שלכם לא טובה, אז יהיה לכם אותות, ויובן ביותר, שהנגעים באים על לשון הרע, שזה היפוך מעלת ישראל שהם פנימיים. כמו שכתב המהר"ל בהדרה שיש בהם דיאטורין, אבל מעתה שמה אינם רואים להיגאל, על כן לעומתו שורה בו כוח רע פנימי, כי העניין טעם בזר קודש טומאת מת, בסדר. כלומר, כשכתוב אכן נודע הדבר, אני יודע למה הם לא, עדיין לא נגאלו, הכוונה, כי עדיין כוח הדיבור שלהם, הם לא הגיעו לידי מידתם. הגלות, אנחנו נראה את זה יותר בעמודה הבאה, הגלות תקטע בהם כל כך שכוח הדיבור שלהם מסתלק. אכן נודע הדבר, עדיין לא הגיע הזמן גאולתם. עכשיו תראו את ההסברים בדרך אגב שאומר השם ישמעאל. כבר אמרנו מקום אחר בשם אבני נזר, בטעם בגדי כהונה, מחמת שכל דבר פנימי צריך כיסוי. כל הנושא של בגדי כהונה, כיוון שהכהנים הם פנימיים, הם קדושים, לכן יש להם סדר כיסוי. על כן זה שנסתלק ממנו כוח פנימי של קדושה, שורה בו כוח פנימי טמא, הוא להיפוך שבגדים מזיקים לו. אסור לו לשמור את הפנימיות הרעה הזאת, הוא צריך לקרוע את הבגדים. כהן, הוא צריך 4 בגדים, ואם הוא כהן גדול 8 בגדים, יש לו ערך פנימי, עליון, צריך לכסות את זה, צריך לשמור את זה. כמו ההיכל הוא סגור בדלתות, בפרוכת, כמו קודש הקודש שהייתה פרוכת, היה ארון, הלוחות הם בתוך הארון, כל דבר שהוא קדוש הוא מכוסה, הוא פנימי, לא רק באופן פיזי, אלא גם כן, זאת המדרגה שלו. אבל מישהו מצורע בגדיו יהיו פרומים. וכן, תראו פה, שערות שבראשו, זה דברים פנימיים מאוד, אבל אני אומר את זה אותם בעל פה. השערות, אתם שומעים? הם יוצאים מהמוח. זה ביטוי, המוח זה המחשבה שלנו. מה יוצא מהמוח, מה הביטוי? אז יש את הדיבור שלנו, תכף נראה, אבל יש גם כן הביטוי, ההמשכה מהמוח החוצה זה השערות. אומר השם ישמעאל, השערות שבראשם המשכה מן הפנימיות שבו שהוא המוח, הוא התפשטות כוח הרע. על היפוך שבנזיר. תכתיב, קדוש יהיה גדל פרע שעל ראשו, שניהם אסורים בתספורת. זה למעלתו, הנזיר הוא מגדל את השערות, כי צריך להוציא על הפועל הפנימיות, הוא מעלה את כל כוחות החיים שלו. אז לכן, עכשיו, גם הכוח החיים שלו הוא מתנזר, הוא עדיין לא העלה את הכל, אבל הוא מתנזר.
הוא רוצה שהחיים שלו יהיו קדושים. אז גדל פרע, תגדל את השערות שביטוי פנימי לדבר הזה. ביטוי שהפנימיות דרך השערות, ובסוף אתה מכניס את זה ונתן האשר תחת זה וחשיל עמים. אבל המצורע, לחסרונו וגריעותו, שלא יתפשט ממנו לכוח רע זה. אומרים תגדל בטומאה, ואחר כך תגלח את הכל. לא בשביל לשים את זה על המזבח, באש על המזבח, אלא בשביל שאחר כך לסלק את זה מכל וכל. יש לפעמים, כמו שהאדם, יש גם כן, דבר כזה גם כן ברפואה. אתה אומר, נחכה שכל הפצעים יצאו, מוגלה תצא, ואז אנחנו נטפל. אבל אם אתה עושה את זה, אז בוא עכשיו אתה מצורע, ניתן לך, תגדל את השערות, יהיה לך, תוציא את הכל, בטומאה שלך תוציא, ואחר כך נגלע, נעשה לך איפוס, את כל שערו, את ראשו, ואת זקנו, ואת גבות, ואת כל שערו יגלע, הכל, וגילה את כל שערו. זה המדרגה, זה לא מעלה את זה על המזבח, לא, זה סילוק. אצל הנזיר אתה לוקח את השעור ואתה מעלה אותו, זה קדושי, זה הרות של הראש, זה נזר אלוהיו על ראשו, זה בראש, השערות הראש שלו, זה ההודו ותפארתו. זה מדרגה מאוד גדולה, אבל אצל המצורע לא, אומרים תגדל בשביל אחר כך לגלע את הכל. זה למעלתו וכו'. לכן על שפם יעטה, כמו שכתב האבן עזרא, שלא יזיג ברוח פיו, ולדרכנו נאמר, שההבל היוצא מרוח פיו הוא פנימיות הגוף. מוטב שיהיה מקור מושחת זה סתום, בזמן שהוא טמא, אומרים לו תכסה, כל מה שיוצא ממך הוא גרוע מאוד. לכן הבגדים, אל תכסה, תגלה, תוציא את כל המוגלה שיש בך, נפתח את הבגדים, תגדל את השערות, הכוח הרע שבך, תכסה את הפה שלו, תוציא ממך את הדברים האלה, ובדד ישב מחוץ המחנה מושבו, אני מדלג, אבל במקום אחר שם שואל אומר, כל הצלם אלוקים שלו הושחת, תצא מכל שלושת המחנות. לא רק כוחות צדדיים של גוף, נפש ושכל, כמו שהוא רוצה להסביר פה, אלא גם כן, כל ההוויה שלך, הצלם אלוקים שלך הושחת, בדד ישב. אתה צריך עכשיו סדרה חדשה, מוציאים אותך לגמרי, אין לך חברים, אתה בדד. עכשיו, אנחנו נרוויח פה, זה ההקדמה. עכשיו אנחנו רוצים להסביר למה יש צריך אגודת אזוב. אני עובר פה לעמוד הבא, על פי שגם מה שכתוב פה מאוד מעניין, אבל אנחנו לא יכולים לקרוא הכל. והנה במצרים שהיו ישראל כעובר במעי אמו בהמה, במעי בהמה, סליחה, ולא הייתה להם מציאות בפני עצמה, אני בעמודה שלישית שבעמוד הראשון. ניתן מהם כוח הפנימי שלהם. אחרי שהיו פנימיים עוד מימי האבות שבו בגלותם להיות בלי חיות פנימית. כלומר, המדרגה הסתמית שלנו שאנחנו פנימיים מכוח האבות, ירושלים מאבותינו. ובמצרים שהם לגמרי חיצוניים, הם הפכו אותנו לרעים וירעו אותנו. זה לא שזה היה סיבת מה שהיינו גולים בגלל שהיינו בעלי לשון הרע. לא, כיוון שהיינו גולים במצרים, הם יעשו אותנו רעים והשפיעו עלינו, שעדיין מדרגת הדיבור שלנו לא הייתה מתוקנת. כי חס ושלום נאמר שישראל מצד עצמם היו דלתורים, אלא שבלהם זה מכוח הגלות. אך משה רבנו עשינו שלתוריה היה סיבה לגלות, אבל לא היה כן, אלא להיפוך. הגלות הייתה סיבה לדלתוריה, וגם כל העניין שהיו במצרים, עובדי עבודה זרה, הכל היה פרי הגלות. ומשם נשתלב בהם כוח היפוך הפנימיות שלהם, וכעניין מצורע. עכשיו, אני מדלג. ועל כן, כשנגאלו, היו צריכים טהרת, מעין טהרת המצורע. באיזשהו בפסח ישראל טעון הזעה באגודת אזוב, מה שאין כן פסח הדורות. אנחנו יודעים שאגודת אזוב, רש"י מסביר, אתה לוקח את האזוב, וכנגד ארזי הלבנון, מישהו מגסי הרוח וחושב את עצמו, שמי יכול לו, אנחנו מורידים אותו עם אגודת אזוב, אזובי הקיר, ומורידים אותו למטה בשביל לתת לו הוויה חדשה, לוקחים מהדבר הכי שפל, בשביל אשפות ירים אביון. אז לא, אנחנו לא לומדים פסח מצרים, פסח מצרים לומד מטהרת המצורע, הסיבה שהיינו צריכים את הדבר הזה, צריך ההוויה חדשה, וכמו שמצורע צריך את זה, גם כן פסח מצרים צריך את זה, עד כאן הסבר של הסדר טומאה של המצורע, שצריך לפתוח את הכל, ואחר כך לגלח את הכל, וצריך לצאת בשביל להכין אחר כך את ההוויה החדשה, וחלק מההוויה החדשה, זה אגודת אזוב להתחיל מלמטה למעלה, עוברים מהר לעמוד 2. בעמוד 2 אנחנו הולכים להסביר דברים עצומים מאוד על ההזעות שעושים.
אני קורא פה בעמוד 2, יש להבין העניין של מתן אוזן ובהונות במצורע שלא מצינו לך אותו, כולה רק במילואים בכהנים. אז רק אני אומר, תנוך, אל תנוך, מה זה תנוך? אל תנוך אוזן הארון הימנית ועל בו עניין, מה זה תנוך? אז כל אחד, אני עונה במקומכם, כל אחד חושב שהתנוך זה זה. ככה זה, ככה כתוב ברד"ק בשורשים, אבל זה לא נכון. רש"י כותב שתנוך זה המגן השני. יש לנו פה אחד, זה פה. יש לנו עוד אחד פה, באוזן, שכמו איזה מחיצה, הוא אומר, זה המחיצה השנייה. המחיצה השנייה שהיא, תמיד, אוזן זה אופס, ואחר כך יש את הזה, אז זה השני. אל תנוך, ככה. מה אומר, שלמה? כן, זה. לא, אני אומר, הרד"ק בשורשים מביא, תנוך זה דבר המת שיורד בסוף הזה, אומרים, ולא יצא את אדון במרצע, בסדר, אנחנו ממשיכים. אבל על כל פנים, כך או כך זה באוזן. מספיק לנו שהסביר דברי השם משמואל שזה באוזן, כמו שהוא יאמר השם משמואל, אני אמור הפוך, מי מצליח להזיז את האוזניים? אז כל אחד יעשה ככה. הוא מזיז את העיניים, את האוזניים הוא לא מצליח להזיז. למה? זה האיבר היחיד שאין לו תזוזה. אין דבר כזה. הוא לא, כוח הנפש הוא מגיע עד האוזניים. הנפש המתנועעת זה עד האוזניים. כל שאר הזה אנחנו יכולים להזיז. אבל האוזניים אי אפשר. התפשטות הכי רחוקה שלנו זה האצבעות. האצבעות, ההתפשטות הכי רחוקה שלנו בגוף, מה שנקרא ראשי איברים, זה האצבעות הידיים והרגליים. בואו נקרא עכשיו את זה. אנחנו באים לומר שזה לעומת זה עשה אלוקים. הכהנים שנכנסים לעבודת הקודש צריכים להיות ביתר שאת בקדושה. אנחנו רוצים להכניס את הכל, גם את קצוות הגוף היותר רחוקים, ואפילו האוזניים שלו זזות ולא יכולות להתנועע, גם אותם מקדשים. ואנחנו שמים שם זהה, בשביל שגם את זה נצליח לקדש. לכן זה נמצא בכהנים. והמצורע, הוא ירד כל כך למטה, צריך עכשיו להמציא לו המצאה והוויה חדשה. צריך להעלות גם כן אפילו, הוא כל כך התנתק ממקור החיים, שגם את האוזניים צריך להעלות. אני קורא איתכם בקצרה מאוד, והנה בכהנים, כתיב ויבדל אהרון להקדישו קודש קדשים. ואף שכל ישראל הם פנימיים, זה פה אני בראש העמודה השנייה של עמוד 2, בשורה השלישית. ואף שכל ישראל הם פנימיים, מבדיל את האהרון מעד צריכה להיות פנימיות שבפנימיות. כמו שיש הבדלה בין ישראל לאומות העולם, היינו שאומות העולם חיצוניים וישראל הם פנימיים, כמו כן יש הבדלה בין כהנים וישראלים שהם פנימיות. ועל כן כאשר נעשו הכהנים התהוו בריאה חדשה בשבעת ימי המילואים, שחנכנו אותם להיות כהנים בפועל, וצריכו ליתן על תנוך אוזן ובעונות, והטעם יש לומר, והנה איברי ידיים והרגליים מתפשטים מן הגוף, כמו שכתב המהר"ל, ונוטים יותר על החיצוניות. וגם האוזן של ההתפשטות, כאומרם על השמיע האדם לאוזניו דברים בטלים, פני שהם נכבות תחילה לאיברים. אדם, הגמרא בכתובות אומרת, מי שאומר, מה הראשון האיברים שהם עלולים ומועדים לפורענות זה האיברים. כי הם זה האוזניים, כי הם שומעים את הלשון הרע, נראיתם שנכבות תחילה לאיברים, מהטעם פני שיש להם התפשטות יותר מהגוף. כשאתם תדקדק בצבע האיברים, תמצא שכל האיברים שלהם תנועה, שהנפש שבפנימיות הגוף יש לה כוח להניע את האיברים. חוץ האוזן שאין לאדם כוח להניע את האוזן כלל. ועל כן פני שהיא רחוקה יותר מכוח האוזן, בכוח הנפש שנענע אותם, על כן הכהנים שנתהוו פנימיים צריכים האיברים האלו שרחוקים מהפנימיות להתקדש עוד יותר. גם אלה, אפילו עד לשם על ידי מתנות תנוך ובעונות, למען יכללו גם הם בפנימיות. כדי שכל זה יתחדש. הנה במצורע נעשה נבדל מכלל ישראל. הוא ניתק את עצמו מהשורש. וכמו שכתוב חז"ל, הוא הבדיל בין אחד לחברו, הוא יבדל ומושבו חוץ המחנה חוץ לחומה כמו שהוא חיצוני. כדי חטא לשון הרע יוצאים מעלת ישראל שהם פנימיים, כמו שאמר המהר"ל, וכו'. ועל כן, כאשר נטהר המצורע, למען נתהווה שוב פנימי, הוא עניין הוויה חדשה, כי הנה הכהנים במילואים, ועל כן נוצרה גם כן מתנות תנוך, אוזן ובהונות. יפה ביותר, זה אחד. אני ממשיך פה השם משמואל בעמוד 3, זה בא להסביר את הטהרה שלו, ואת מה אנחנו עושים בשביל שעכשיו ייכנס מחדש, מה סדר התיקון שלו.
אני קורא בעמוד 3, וזה לפי מה שכתבנו שהמצורע יוצא מכלל פנימיות ישראל ונעשה חיצוני, יובן הטעם שמשס ערכין. סיפר לשון הרע, אין לו תקנה. ככה אומרת הגמרא שם. לכן דעת רבי יצחק, כל חובד דעלמא מכפר עליי ובתשובה, ככה כתוב בזוהר, בר מההוא לשנה בישה. דאפיק שום בישה על חברו, מי שאומר לשון הרע, אין לו. מה הסיבה? אני מדלג 4 שורות. כבר כתבנו במקום אחר שהתשובה שאינה מועילה היא רק תשובת עזיבת החטא. אבל תשובה גדולה, שמתחיל לעבוד את השם מחדש כמו קטן שנולד, כמו שאמר הרמב"ם מדרכי התשובה משנה שמו, כלומר אני אחר ואיני אותו האיש, כי דבר שעיקר התשובה הוא עסק התורה. שהתורה הקדושה היא פנימיות, והמתדבק בתורה נעשה שוב פנימיות, מתקן מה שחטא בפנימיות. כן, אומר, יש תשובה עליונה מכוח התורה שנותנת לך חיים חדשים. זה כוח התורה. מה שתכף נראה עם הציפורים, ציפורים שמפטפטים ומצפצפים כל הזמן, כל פיתומי דעלמא בישין, כל הפטפוטים. אחד אומר לי, מה פטפטתם? אני אומר לו, אני לא פטפטנו, אני לא מפטפט. פטפוטי דאורייתא, תבין, פטפוטים דאורייתא זה טוב. זה מצוין. הציפורים מפטפטים, אז אנחנו מביאים להם את הפטפוטי דאורייתא להעלות אותו. אומר השם משמואל, ולפי הדברים האלה יובן מה שטומאת וטהרת המצורע דווקא על ידי הכהן. רק כהן יכול לעשות לו, גם הטומאה וגם הטהרה, למה? אפילו חכם שבחכם אינו יכול לא לטהר ולא לטמא. שעיקר העניין שטהרה לטומאת המצורע הוא לקרבו ולהרחיקו מפנימיות. ורק כהן שהוא פנימי ביותר הוא יכול לעשות את זה. רק כהן כאשר הוא יאמר כנגע נראה לי בבית וציווה הכהן בלי הכהן אין. רק מי שנמצא בפנים פנימיות יכול להעלות אותך משם. הוא יכול להביא אותך לחיים חדשים. אז הסברנו את בגד אבי ופירומים וראשו יפרו על השפה מעטבת תמה יקרה בדד ישב מחוץ המחנה מושבו. הסברנו את מה שהיה בעמוד 2, את הנושא של הנתינת מתן בפעונות ידיים ורגליים ותנוך אוזן דומיה דכהנים, לתת להם הוויה חדשה. הסברנו למה רק כהן יכול לעשות את זה, כי כמו שכהן נמצא במדרגה הזאת, גם הוא יכול להעלות את המצורע משם. הסברנו גם כן את חומרת העבירה שלכן, בכמה מקומות מבואר שאין לזה תשובה, תשובה חיצונית. תשובה פנימית מכוח התורה, שעץ חיים היא למחזיקים בה, שזה השורש החיים, אפשר לתת לזה, אפשר שתהיה תשובה. אחרון חביב, תראו פה, ובזה נעמוד. אומר השם משמואל בעמוד 4, זה לגבי שתי ציפורים חיות טהורות. שאלנו למה עושים קודם כל עשה טוב ואחר כך את הסור מרע. למה קודם כל שוחטים, עושים את הקורבן, ורק אחר כך משלחים את הציפור. גם ביום כיפור, קודם כל שוחטים את השעיר בשביל לעשות לו הזעות לפני ולפנים. גם בסדר העבודה זה ברור, ואחר כך בא לו אצל שעיר המשתלח ומתוודה. היה צריך להיות קודם כל שעיר המשתלח, ואז אחר כך אתה עושה את השעיר לשם להתקרב בפנים. אומר השם משמואל, נראה עוד לומר, אני בעמוד 4, וציפורי מצורע ושני שעירי יום כיפור הם בסגנון אחד. אחר כך שתי ציפורים, שני שעירים. אחד להידחות כוחות הרע, ואחד להמשיך חיים חדשים. יש להתבונן בשניהם שההתקשרות בקדושה, המשכת חיים החדשים הן עוד טרם תחיית והסתכלות כוחות הרע. כמו שאמרתי, קודם כל מקריבים, ואחר כך עושים את הציפור המשולח או הסר המשתלח. כמו שכתוב ביומא, עד מתי יהיה זקוק לעמוד חי, כתוב יעמד חי, עד שעת מתן דמו של חברו. כלומר, קודם כל עושים את ההזעות של השעיר לשם, ואז אנחנו עושים את הווידוי על השעיר המשתלח. שנאמר, וחילה מקפל את הקודש ויקריב את השעיר החי, והתוודע עליו. וכן כאן, שילוח המשולחת הוא האחרון שבמעשים, מה שלכאורה צריך להיות תחילת דיחוי כוחות הרע וסור מרע, ואחר כך עשה טוב להמשיך חיים חדשים. אני מדלג למטה שהחטאת שינקות החטא בה הראשונה, ואחר כך העולה לקרבהו אל הקדושה, וכן ובהיפוך. אומר השם משמואל אומר לכם בעל פה, הוא כל כך התרחק, שלא שייך לעשות לו סור מרע. אתה עושה סור מרע, כמו אדם הוא פול גז בניוטרל, אז הוא סור מרע חזק, אבל אין לו התנעה, הוא לא מתניע. צריך קודם כל לתת לו חיים חדשים. תעשה קודם כל, תעשה לו
איזה התחשמלות, תעורר אותו, תן לו חיים חדשים, ומתוך כך הוא יזכה לתשובה. אבל אם אתה עושה סור מרע על כלום, כשאתה עדיין נמצא בחטאתך ובשלוש מחנות מבחוץ, אין לך שום יכולת להתניע את המהלך. זה חשוב מאוד, גם כן בתהליכי התשובה. אדם לפעמים הוא כל הזמן, אם הוא עסוק כל הזמן בתיקון החטא, יש הרבה בזה באורות התשובה, בסדרי התשובה. לפעמים יש אדם שעסוק בחטא, אז זה משקיע אותו יותר. לפעמים צריך גם כל לעשות, תעשי טוב. תצא קודם כל מהבוץ. ולאחר שתצא מהבוץ, תקבל חיים חדשים, אז תוכל לעסוק בסדרי תשובה על העבירות שהיו. אבל תוך כדי שאתה בעבירה, זה ישקיע אותך בעבירה. נראה, אני קורא בעמודה הראשונה של עמוד 4 בתחילת עמודה, ונראה השני. ונראה דיינו טעמה, במצורע בשביל שפגם בכוח הדיבור, שהוא הנפש החיה, נסתלקה ממנו הנפש החיה, שהיא כל רגש חיות דקדושה. אם כן אי אפשר להתחיל בסור מרע תחילה, כי עיקר סור מרע כשנודע ומכיר ומבין עד היכן הדברים מגיעים, אז שפגם וקלקל. כי באם לאו אחרי שנותן ליבול עצים מעשיו אינו עושה עוד רע, עדיין לא נקרא סר מרע. כי לשון צור הוא כעניין הסרת הבגדים הצועים מעליו, אין לזה משמעות. כמו שאחד אומר, סליחה, על מה אתה אומר סליחה? בוא תפרט. אז לא הבנת כלום, זה לא סליחה, אתה צריך קודם כל להבין את עומק הרע, עומק העבירה שעשית, כמו שכתוב שר צילם מעליהם, שלא נשאר לו דבקות אל הרע כלל, וזה אי אפשר רק שיודע ומכיר היטב מהו הרע, ונעשה נבזה ונמאס בעיניו, הרע נעשה כל כך נמאס בעיניו, אז נקרא בלשון סור מרע, שקלה ממנו כל, וזה המצורע, שקלה ממנו כל רגע של חיות הקדושה, הוא כמת בחייו, ואין בשר המת מרגיש באיזמל, ואפשר להיות לו חרטה אמיתית להיות שר מרע לגמרי, על כן אין עצה לה שישאב בתוכו חיים חדשים תחילה, ואחר כך יוכל להיות שר מרע, וזה שאחר כך יהיה שר מרע לגמרי, ישאב חיים חדשים, וזה עצמו עניין ששעיר הפנימי קרב קודם השעיר משתלח, על פי מה שאמרנו, שבאשר שעיר משתלח מכפר על המרד, שעיר משתלח הוא מועד אפילו על הזדונות, הוא מורד יוצא מכלל הקדושה ואין לו עוד חלק בחיים, שחס ושלום מורד בשם. אי אפשר להיות סור מרע מקודם, באשר אי אפשר שירגיש כל כך בפגם שעשה, תרם יערה עליו רוח קדושה מחדש. אני מדלג, וזה כלל גדול לכל הבא להתאר מעבירות שבידו שנעשו בזדון, מה גם בפגם ברד שהוא פגם בצלם אלוקים עיקר חיות האדם, אי אפשר לעשות כסדר סור מרע ועשה טוב. שזה לא נאמר עליו באיש שלא נתקלקל בכלוך, למשל איש שיש לו מכה באיבר אחד, הוא מועיל לו רפואה, זה מכה נקודתית, מקומית, וזה יכול להיות סור מרע מקודם, אבל לא האיש שנתקלקל בכללו, שהוא צריך לחיים חדשים. עוד הרבה בשם ישמעאל, בתחילת השנים הוא דרש שצריך חטאת, אשם, עולה, למה צריך 3 קורבנות? כלומר זה כנגד גוף, נפש ושכל, 3 קורבנות, הוא קלקל את כל עצמו, הוא צריך לתקן חיים חדשים, כל זה קלקולו של המצורע, והדבר שאנחנו פה מבליטים זה 3 דברים. זה מלמד אותנו על המדרגה האמיתית שלנו, שהפה שלנו הוא לתורה, פה שלנו הוא לתפילה, פה שלנו הוא לספר תהילות השם. זה מדרגת האדם, וזה מדרגת עם ישראל בפרט. דבר שני, מי שקלקל את זה, הוא ניתק את עצמו ממקור החיים. ולכן הוא צריך את כל הסדרה של הטומאה, וגם הסדרה של ההתארות. הסדרה של ההתארות היא סדרה שלמה של נתינת חיים חדשים לקראת התשובה וההולדה מחדש. ורק אם הוא יהיה כקטן שנולד, אז יש לו תקווה. רק סדר תשובה עליונה של תורה, רק סדר תשובה עליונה של הזעה בבעונות ידיו ורגליו מכוח הכהן שנמצא לפני ולפנים, רק לקיחת אגודת אזוב שמלמטה מכף רגל ועד ראש, רק זה ייתן לו את החיים החדשים שלו, ואז אפשר לומר עליו, יבואו ויגידו צדקתו לעם נולד כי עשה, הוא יוכל לדבר, לפתוח את פיו, לספר תהילות השם, אמן כן יהי רצון.